משחקי מילים לילדי כיתה א', כתבה ריקי זקן. הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר ביה מתחילה. איזו מילה ביה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בקה מתחילה. איזו מילה בקה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר בלה מתחילה. איזו מילה בלה מתחילה? הנה ארבע מילים, ביניהן מסתתרת מילה, אשר במה מתחילה. איזו מילה במה מתחילה?